ממך תהילים, שמזמור לבני קורח. גדול אדוני ומעולל מאוד, באר אלוהינו אר קודשו, יפה נוס מסוס כל הארץ, אר ציון, ירחתי צפון, קריאת מלך רב, אלוהים, בארמונותיה נודע למשגב, כי הנה המלכים נועדו, עברו יחדיו, אמה ראו כן תמאו, נבעלו, נחפזו, רעדה אחזתם שם, חיל כיולדה, ברוח קדים, תשבר אוניות תרשיש, כאשר שמענו כן ראינו בעיר אדוני צבאות, בעיר אלוהינו, אלוהים יקונניה עד עולם סלע, דימינו אלוהים חסדך בקרב איכליך, כשמך אלוהים כן תהילתך על קצווי ארץ, צדק מלאה ימיניך, ישמח אר ציון תגלנה בנות יהודה למען משפטיך, סובו ציון והקיפוה, סיפרו מגדליה, שיתו לבכם לחילה, פסגו ארמונותיה. למען תספרו לדור אחרון, כי זה אלוהים אלוהינו, עולם ועד, הוא הנהגנו על מות.